16 שנות מאסר, גזר דין תקדימי בחומרתו, נגזרו היום על ירון ברכה, שהורשע בגרימת התאונה המחרידה בצומת גינתון לפני שנה וחצי. ברכה, שנהג בהשפעת סמים ואלכוהול, גרם למותם של 6 בני אדם, ובהם אחיו. הרבה רגשות התפרצו שם באולם בית המשפט, כפי שמדווח נדב שיינברגר. ב-8:40 בדיוק נכנס ירון ברכה לאולם בית המשפט. אחרי שנה וחצי של דיונים מתישים, הלחץ והמתח הגיעו היום לשיא. 40 דקות מאוחר יותר, כשהשופטת שלחה אותו ל-16 שנות מאסר בפועל, הכל התפוצץ. שהיה רגוע במהלך הדיונים, קילל וניסה לירוק. לוחמי יחידת נחשון פינו אותו מיד מהאולם. משפחתו של ברכה לא הצליחה להתמודד עם העונש החמור. אתם גובים מה שקורה במדינה. אתם נזונות, הרסתם את המדינה. מספר שנות המאסר הרב ביותר לעבריין תנועה אי פעם. רק אתם גובים, לא שופט ולא כלום. אדם שנוסע גם שיקור, גם מסומם, גם במהירות מופרזת, גם באור אדום, והורג 6 אנשים שבעצם הוא לא נתן להם סיכוי לחזור הביתה. המאבטחים השאירו את משפחות הקורבנות דקות ארוכות בתוך האולם, מהחשש שבני משפחתו של הנאשם ינסו לפגוע בהם. מגיע לו כל מה שהוא קיבל, אבל שהוא לא קיבל יותר. זה לא יחזיר לי, לא את אבא שלי, לא את אבא של האחרים, לא את המשפחות האחרים. אבל לפחות אולי זה ירתיע את הנהגים האחרים, כי גם אני צעיר, גם אני יוצא, מבלה. אבל שידעו לשים את המפתחות, צריך.